כמה כיף סוף סוף לנצח היום. כן, הרגשה מצוינת, זה תמיד כיף לנצח, זהו, מסתכלי עם הפנים קדימה למשחק הבא. סוף סוף חזרת לשחק, איך אתה מרגיש? כן, אני מאוד מאוד שמח שחזרתי לשחק, הייתה לי תקופה לא קלה עם הרבה פציעות. זהו, אני עכשיו מתרכז בלעשות הכי טוב שאני יכול בשביל הקבוצה, יש לנו משימה חשובה, וזהו, פנים קדימה. אתה מרגיש שאתה בריא ב-100%? כן, אני בריא ב-100%, כמובן שאני, אתה יודע, צריך להוריד קצת חלודה של כמה חודשים ששיחקתי, אבל אני מרגיש שאני בכיוון הנכון, ואני אעבוד קשה בשביל להשתפר כמה שאני יכול. סקיית בני יהודה, סימונה גדולה, איך אתם מתכוננים אליהם? כן, אין ספק, בני יהודה סימונה מצוינת, אנחנו נתכונן אליהם בהתאם, נעשה את המקסימום שלנו, וכמובן שאנחנו רוצים לייצר רצף של ניצחונות, ולהתבסס כמה שיותר גבוה. איך אתם מרגישים במחאה של אוהדים? כמובן זה לא כיף, זה קשה לנו לשחק כשיש אוהדים מוכזבים. אנחנו מקווים שנצליח על ידי כדורגל להחזיר את האהבה שלהם, את התמיכה שלהם, כי זה... אי אפשר יותר מבינים כמה התמיכה שלהם חשובה לנו. שיחקת עם בלם שמאלי במערך של שלושה בלמים, התפקיד שהצטיינת בו בבלגיה, אתה הרגשת טוב יותר בעמדה? כשהייתי בבלגיה, באמת רוב הזמן שיחקתי באמצע, בשנה האחרונה שיחקתי הרבה בשמאל, זה נכון. תפקיד שאני מכיר, אני יכול לשחק הרבה תפקידים. מה שיתנו לי לשחק, אני אעשה את המקסימום שלי, והכל בשיטה קבוצה. תודה רבה.